אמיש בפתש שגין קנון דה. ברי קנון לא נעז יפו וסלב על הפבדי השלה. די ועוד עדי חבר איפה ברוקבי, שדה וסלה, דבוקים עבורם על הבר ידו. יד עז. די עז לדה מוכתלק וצ'סוסונה פה, את לפנה שדאי כאלה פויות קרצ'פה כאווי, פה כאלה פופל קרצ'פה אווי. די ומוד עדי די וסלה עדי עוד ברוקבי, שדה סולה שפדה וואלי ידו דה וסלה וואלי. זר, צ'רע עדי ג'אנג, הם הייתי נהיה פה דשוואי. אמוח פל סוש ופקר דעדה, שמיש טבע דה ג'אנג דרוסאי, מיש ברבד דה ג'אנג דרוסאי, מיש מאשי או תלמי או ג'אני או מלא קטלם וון דה ג'אנג דרוסאי דה. ומיש בתרקי או לקלאישי, צ'נן לבד, צ'נן לבד, אמוח ון קום דה פייסלה וקום. וול פשטין דה פייסלה וקום. שארטין כי פינזה שם הכל הפרפזו ג'אנג הכי קנה עוזו בפורם מניסי ז'אנג זו בזה קלם של המרגלתיה כאו זה בזה כיפוק עוד איזה פנצ'סטר המרגלתיה נקר פודה ונעמי שכדה בכי ספרד או בכי קיירדו וול נדניות הפעד הנוחו דרך אל כדה וסלר דסורים דה אפזת דפורה אסתם על קריוע פאו וג'ו תדה שדה דרך אסת זה מוערידו שדה כדה אכפלה שהרון את התחפוס פרהם כאו. אמו צ'קים סושל סק שם, אמו צ'קים הג'רגאווה, אמו צ'קים כים נסי קוואטו של אמו מואשרה פורה מונמה. אה, מואשרה חונה תבוא ברבד הקרא. אה, משרון? אה, משרון? אה, כמתי משרון של אמו, את אמו מואשרה פורה מונמה. אמו, סימצי נזם פורה מונמה. אמו קנוני נזעם פורה מונו. אגם אשרה, אגם אשרון, חוטר, פונמבור.